זה עולה. אז ככה, אנחנו מתחילים בכמה תרגילים לאיזון שברי משקל. אפשר לעמוד ליד קיר, להחזיק או לא להחזיק, ומה שאנחנו עושים זה רגל אחת קדימה ואחורה. עכשיו, אם אני מחזיקה, אז אצבע ליתר ביטחון. אם אני לא מחזיקה, אני יכולה כמה שאני יכולה, ואם איבדתי את שיווי המשקל, אני שמה מיד את האצבע שלי. ולשחרר. נרשום רגע. רגל שנייה, יש לי את אותה יד, אני יכולה לשים פה ליתר ביטחון. אם דיברתי שיווי משקל, יש לי תמיד את היד פה. יופי, עכשיו בואו נראה אם אפשר את אותה רגל ראשונה מימין לשמאל. יש לי פה מקום להחזיק, אבל אני לא נשענת עליו, אצבע, פשוט אצבע. מדי פעם אני מחזירה את האצבע למקום. אם אני אהיה מרוכזת, אני אקבל את שיווי המשקל שלי. ורגל שנייה, נוקטה את היד. יופי, בשלב יותר מאוחר, אם תרצו, תוכלו גם לעשות את זה על פיתה, לא עכשיו, כל אחד כדאי שתהיה לו הפיתה הזאת בבית. אפשר להשיג את זה באינטרנט ב-20-30 שקל, או לקנות, לנסות להשיג בדקטלון או בחנויות אחרות. זה דבר שמאוד משפר את שיווי המשקל. פשוט עומדים עליו, אתם לא רואים כרגע, אבל אני עומדת, ואני מנסה להגיע לשיווי משקל. ואחר כך רגל אחת, משחררת, רגל שנייה, אבל כל כזה דבר זה תרגילים שאנחנו לא עושים פה. כרגע אנחנו משחררים קצת את הכתפיים. ומשחררים את זה. מה שעוד עוזר לשיווי משקל, שלקוח מהרבה מאוד סדרות, גם בצ'יקון, גם ביוגה, גם במקומות אחרים, גם בפיזיותרפיה, זה לעלות על האצבעות ולרדת לעקבים. זה גם מחזק את השרירים של התאומים, זה גם יוצר גמישות בשרירים ובמפרקים. אנחנו עולים על האצבעות ועובדים על העקבים. בוא נראה אם אפשר להישאר רגע על האצבעות. ולרד. ולעלות עוד פעם. ולרדת. ולעלות. ולרדת. תרגיל. עושים אותו עם עלייה לאצבעות. מטה ידיים למעלה. עד גובה הכתפיים בערך, או קצת על האוזניים. עולה על האצבעות, יורדת למטה. אצבעות,
עכשיו בלי לעלות על האצבעות. זה נקרא לקרר את הכתפיים על עץ הבמבוק, אבל זה גם מקרר את שיווי המשקל שלנו, זה דבר מצוין. נשחרר את זה. ווריאציה של נזירי מנזר שעולים, גם כן עבודה שעובדת ברמה הנמוכה מאוד על שיווי המשקל, ברמות גבוהות מאוד על כל האנרגיה של הגוף, אז עומדים ברגליים בפיסוק באורך הכתפיים, לשון בכרך העליון, ואני מביאה את הידיים לאט לאט, והם עושים את זה בשיא האיטיות. אני עושה וריאציה על זה, זה לא בדיוק ככה, אבל נניח למעלה, אני עולה על האצבעות, והיא עובדת למטה. שאיפה, נשיפה. שאיפה. מגיע על האצבעות. נשיפה. יש המון צורות לעשות את התרגיל הזה. שאיפה. מגיע על האצבעות. עכשיו בואו ננסה דבר נוסף, שאיפה, עלייה על האצבעות, דחיפה, עצירת נשימה, נשיפה, שאיפה, עלייה על האצבעות, דחיפה, עצירת נשימה, נשיפה, שאיפה, עלייה על האצבעות, דחיפה, עצירת נשימה, נשיפה, עוד פעם אחת, שאיפה, עלייה על האצבעות, דחיפה, עצירת נשימה, נשיפה, ובואו נשחרר. הבטחתי לכם תרגילים לשיפור המערכת החיסונית, אז מתוך סדרה ראשונה שאפשר לעשות אותה גם כשחולים, עומדים ברגליים ופיסוק ברוחב הכתפיים, זה שלושה תרגילים. תרגיל ראשון, לחבוק את השמיים לאט לאט, אוספים אנרגיה, מביאים אותה לגוף. מי שעושה את זה מספיק לאט, מרגיש את החום שנמצא בין כפות הידיים שלו ונכנס לתוך הגוף. גם אם לא מרגישים זה בסדר, עדיין אנחנו מכניסים אנרגיה לתוך הגוף. נשים את שתי הידיים על הבטן, לא חשוב איזה יד בא קודם.
ואנחנו קצת מסובבים לצבור את האנרגיה, להעביר אותה בגוף. אגב, פה, במקום הזה, נמצא אזור שאפשר לעבוד איתו על עצב הווגוס. אני מדברת על העצב הזה הרבה פעמים, העצב הטועה, ממצב למצב שאנחנו משחררים אותו מצד לצד. הוא עובד כמעט על כל פרמטר בגוף, החל משיווי משקל עבור דרך עיצוב, סחרחורות, מצב רוח, מערכת חיסונית, הוא עובר דרך כל האיברים כמעט בגוף. מתחיל מפה, מגיע עד למטה, ופה אפשר להגיע אליו. קצת מזיזים אותו, לא קורה כלום. בואו כבר באותה הזדמנות גם נשפשף את הכליות. עכשיו, באותה סדרה שהיינו קודם, התרגיל השני זה לדחוף את ההר. אני עושה את הווריאציה, אחת מהווריאציות על הנושא הזה, אז ידיים ואגרופים, ואנחנו דוחפים את ההר. ודוחפים את ההר. לא לעשות שום דבר בכוח, לעשות את זה לאט. איך זה בדיוק עובד על המערכת החיסונית? זה מותח מרידיאנים יהודיים שנמצאים באזורים מסוימים. אני לא אכנס עכשיו למפה של מרידיאנים, אבל זה עובד על המרידיאנים היהודיים שאחראים על אזורים מסוימים בגוף. ולשחרר כתפיים, לסגור רגליים. מי שקשה לו לסגור יכול להישאר עם רגליים פתוחות. דרקון שוחה בים. ידיים פה, ודרקון מתחיל לשחות. אני מעבירה את משקל הגוף שלי מצד לצד. הוא יכול לשחות למעלה, והוא יכול לשחות למטה. הוא יכול לשחות בצד, והוא יכול לשחות בצד השני. וכל אחד מפעיל את הדרקון איך שהוא רוצה. מעולה, נשחרר, נפתח רגליים, נשים ידיים על הבטן ונעביר קצת אנרגיה. ונשחרר. כן, נעבור לישיבה. אנחנו ממשיכים בסדרה של לקוחה גם מהקבלה וגם מהשיקור לשיפור המערכת החיסונית. מביאים את שתי הידיים, אפשר לעשות את זה גם בעמידה מי שרוצה, אבל למה לנו? שתי הידיים בצורה כזאת כאשר הן מכופפות, ואני מביאה את הידיים אליי והחוצה.
לעשות את זה לאט. ויחד עם זה, אני מוסיפה את המילה או את ההברה הסינית האולה. האולה פירושו בסינית האו, האו, בסינית זה טוב. האולה זה הכל טוב. הרבה דברים מסתיימים בלה, שזה כאילו תוספת, שלא ניכנס אליה כרגע, אבל היא משומשת בהרבה מאוד דברים. האולה זה הכל טוב. אז אנחנו עם הידיים. ואומרים, האולה, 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 האולה. עכשיו, אם יש אנשים שלא רוצים להגיד דברים בסינית, זה מפריע להם, יכולים לקחת משהו מתוך היהדות, אנא, אנא בכוח, מכירים, אנא בכוח, אז אפשר להגיד אנא. אנא, אנא, או נמשיך בהאולה. עכשיו בעניין הזה אני מכניסה אנרגיה לגוף למקומות יהודיים, אז אם כואב לי הראש אני יכולה לעשות את זה פה. האולה, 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 אני יכולה בחזה. האולה, האולה, האולה בבטן, האולה, האולה, על הברך, האולה, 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 כל אחד עושה איפה שטוב לו, איפה שנוח לו. ניקח שאיפה, שאיפה, שאיפה. יד פה, יד פה, שאיפה והנחה. ועוד אחת. ועוד אחת. יופי. נמשיך מתוך תורת הקבלה במשהו שטוב לבטן ולאיברים הפנימיים שקשורים מן האגן ומטה. זה יכול לעבוד על עצירויות, זה יכול לעבוד על מעי רגיז, זה יכול לעבוד על דברים שקשורים ל... למערכת העיכול, זה יכול לעבוד על בעיות מיניות, זה יכול להיות על שלפוחית השתן, על כל מיני דברים שקשורים מהאגן ומטה. אז כרגע אנחנו שמים את הידיים על הבטן, והאותיות, שרק רגע אני אענה פה למישהי, אוקיי, אז ידיים על הבטן, אני משמיעה את האותיות ב', ו', מ' ופ' בניקוד שורוק. למי שלא זוכר מה זה שורוק, שורוק זה שלוש נקודות שיורדות למטה. או קובוץ, קובוץ, נכון? קובוץ או שורוק, לא חשוב. אפשר גם שורוק עם הנקודה הזאת וגם קובוץ, האותיות שיורדות למטה. זה היינו הך, זה אותו דבר, זה עובד, זה או. אז... שמים פה את הידיים, ואני מתחילה עם ב' בניקוד שורוק או קובוץ בצורה כזאת. לוקחת שאיפה, בואו... שאיפה, בואו... שאיפה, בואו... שאיפה, בואו, שאיפה, בואו. ועכשיו וו, שאיפה, בואו, שאיפה, בואו.
חיפה. ו... חיפה. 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 שמי שנמצא במקום ציבורי ולא נעים לו שישמעו אותו, יכול לעשות את זה ממש בשקט. הוא לא צריך לצעוק. מי שנמצא בבית ובא לו להשתולל, שיוציא כמה שהוא רוצה, אבל זה בסדר גם ככה וגם ככה, זה עושה את העבודה. התרגילים האלה עובדים על האזור של הבטן והאגן. אז ממשיכים הלאה, ב', ו', מ' ופ'. אז אנחנו עכשיו במ', שאיפה ומו. שאיפה. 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 ממשיכים הידיים על הבטן ומסובבים קצת את האנרגיה. ללמדכם שגם אצלנו ברפואה היהודית והקבלית, גם ברפואת הרמב״ם, גם בקבלה, גם ברפואה הסינית, גם בצ'יקונג, גם אצל ההודים, גם אצל הנפאלים, גם אצל הטיבטים, בקיצור, אצל הרבה מאוד, גם אצל האינדיאנים, יש עבודה עם צלילים. אני אעשה לכם כל פעם מעם אחר ודבר אחר. יש גם הרבה מאוד וריאציות, ואני לא יכול לגמור את הכל בפעם אחת, לשיפור דברים מסוימים בגוף. אז עכשיו ניקח שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה, ידיים על הבטן, אנחנו ממשיכים בצליל האחרון, פ, ו, מ, ופ. פ זה פ לא קדושה, פ רפויה, פ רפויה, שאיפה שאיפה. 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 לשחרר ידיים על הבטן, לסובב. אז בכל עם, בכל מקום, בכל שבט, גילו שקולות מסוימים עובדים על דברים, הם ניסו, ניסוי והטעיה. עובדים על איברים מסוימים בגוף. בואו ננסה לעשות פעם את האות הראשונה ותרגישו את זה עכשיו, תרגישו איפה זה בגוף, איפה אתם מרגישים את זה, ניקח את הבור, תראו אם אתם מרגישים את זה בבטן, שאיפה שכולם הרגישו את זה בבטן, תרימו יד אם הרגשתם את זה בבטן. אוקיי, בסדר. ניקח לדוגמה אות אחרת שעובדת על מקום אחר, אני לא אגיד לכם על מה. אתם תראו לי בגוף על מה אתם חושבים שזה עובד. אני לוקחת את האות שין בניקוד חיריק. אז אנחנו לוקחים שאיפה ועושים שין. אפשר שי ואפשר סי. סי.
תמשיכו. תראו לי, למי שיכול להראות לי איפה זה. אהה, אוקיי, אז זה עובד. טוב, לא כל דבר מרגישים אותו בפעם הראשונה, אבל אבל במשך הזמן מתחילים להרגיש את הדברים. אני יכולה אבל להבטיח לכם שזה עובד על הבטן, זה עובד כאן. ברפואה הסינית, האות למשל עובדת גם על הריאות וגם על מערכת הנשימה. יש הרבה וריאציות על זה, אז אם אנחנו עושים את הידיים על החזה, לוקחים, שואפים ונושפים את הסמך. יש פה, זה חלק מסדרה, אבל ניקח את זה לדוגמה. אנחנו ננשום וננשוף צורה כזאת. ונשחרר. אבל גם על מערכת הנשימה זה גם עובד על הראש, זה עובד על הרבה מאוד דברים אחרים. זאת אומרת, יש הרבה מאוד פרמטרים וקולות וצלילים שעובדים על איברים שונים בתוך הגוף. זה פחות או יותר בנושא הזה. אני אמשיך עם זה אולי בשבוע הבא. כרגע